יניב שואל למה או מה היתרון בעצם של עבודה לאינטליגנציה רגשית בקבוצה, ואם אולי עדיף לו בעצם לבוא להדרכה אחד על אחד. אז זה מאוד תלוי, זה משהו שקשה לי ככה לענות מבלי שאני מכירה אותך יניב, אבל אני יכולה להגיד שיש משהו בקבוצה שלא מתאפשר באחד על אחד. כן, יש אנשים שבאים להדרכות אחד על אחד, אבל היתרון בקבוצה זה תראו, רגשות התפתחו בקבוצה הראשונית, בקבוצה שאליה נולדנו, במשפחה. והרבה פעמים דברים שאנחנו לומדים במשפחה, גם אם הם דברים קצת מעוותים, או דברים שהם לא כל כך משרתים אותנו היום, אנחנו יכולים לתקן אותם או לשפר אותם בקבוצה. באחד על אחד זה לא יגלה, ובקבוצה כן. חוץ מזה, בקבוצה יש הרבה מאוד הזדמנות לחלוק, להרגיש את השיתוף הזה, לראות שבעצם אני לא לבד. לא בסגנון קבוצת תמיכה, אלא בסגנון של ללמוד באמת מאחרים, שיש משהו מאוד מיוחד בלימוד בקבוצה. מעבר לזה שבקבוצה התהליכים מואצים, דברים שלוקחים הרבה יותר זמן במפגשים אישיים, בקבוצה קורים באינטנסיביות יותר גדולה, אז אלה מביניכם שככה צריכים קצת את האקשן, או צריכים את התמיכה הקבוצתית, קבוצה תהיה מקום מאוד טוב ללמוד אינטליגנציה רגשית יותר נכון. בקבוצה. העניין הוא שקבוצה מסוגלת לתת מענה יותר טוב לסוגיות של אינטראקציות. אם יש איזשהו קושי במערכות יחסים, אם אתם רואים ששוב ושוב אתם מוצאים את עצמכם באיזשהו אלבון מול חברה הכי טובה או חבר הכי טוב, אם יש בזוגיות כל מיני קצרים תקשורתיים. כל דבר שהוא אינטליגנציה רגשית של מערכות יחסים, משמע לא כשאתם על אי בודד, ניתן להתבוננות וללמידה ולתיקון בקבוצה של אינטליגנציה רגשית.